Shalom, ברוכים הלומדים, למד דלת, דיבור המתחיל לפיכך, זה המאמר, התורה והגאולה, פסקה א', סעיף שני, הנושא, התורה והגאולה. התורה, האם הרעיון של גאולה הוא מהתורה, זר לתורה? תמציא אותו בשם התורה. ובכלל, זה תשובה לשאלות של הטוען. אבל בכלל, מה זה גאולה? ואיך הגאולה תהיה? עכשיו זה גאולה, עכשיו זה לא גאולה. ואיך אתה מבחין? אולי אתה טועה וזה לא גאולה. ויכול להיות כל מיני צרות. יש משיחי שקר, ואיך אתה יודע שעכשיו נהיה שקר? ויש צרות, ומצריות, מבול. של שאלות שצוררות עליהן עקב ויכוח עם מישהו שטען כל מיני הבלים. לפיכך, אותה הנחה של השואל, רק נחשב אותו בן אדם אמר שהרעיון של הגאולה הוא לא בתורה, הוא המצאה מאוחרת וכן הלאה. לפיכך, כל אותה הטענה שכאילו יש התנגדות וסתירה ביהדות בין הרעיון המשיחי או המשיחיות לרעיון הדתי או הדתיות. יש רעיון דתי, אידיאל דתי, ויש דתיות יומיומית, ויש רעיון משיחי, ויש התנהגות משיחית לקראת ומתוך הרעיון המשיחי. היא בטלה מעיקרה, כמו שהסביר לפני כן, כי התורה היא ארץ ישראל. כמובן גם בגלות אפשר לקיים את התורה, אבל התורה היא ארץ ישראל. אז אם התורה ארץ ישראל, אז זה רעיון משיחי. רמב"ם, הלכות מלכים פרק י' א', הלכה א', המשיח עתיד להחזיר מלכות בית דוד. פעם הייתה לנו מלכות, שלמה, דוד, התמוטטה, התפרקה, ונחזור. זה תפקידו של משיח דוד. אז כנראה היו יהודים ששללו, אמרו תורה כן, מצוות כן, אבל בגלות לא צריך משיחיות, סתם. גם היום אנשים משתמשים בביטוי לגנאי, משיחיות. לא נכון,
לפיכך, אחרי שהסברנו יפה עניין התורה והארץ, קודם הסברנו התורה והדתיות, אחר כך הסברנו התורה והארץ, כי אתה אומר שיש סתירה בין הדתיות והמשיחיות, אבל הדתיות באה מהתורה וגם המשיחיות באה מהתורה, לכן לא יכול להיות סתירה, היא בטלה מעיקרה. כלומר, לפעמים יש קושיה, קושיה טובה, יישר כוח, ונענה על הקושיה. ולפעמים הגמרא אומרת לא קשיא, הקושיה לא מתחילה. למה לא באת אתמול לשיעור? לא הרגשתי טוב. טוב, נו, כמה... למה לא באת אתמול לשיעור? באתי, ישבתי מאחורי, לא ראו אותי. זה לא תירוץ, הקושיה בטלה, גם פה זה לא מטריד, ואינה באה אלא מתוך התפיסה מבחוץ, מן הצד. כלומר, יש אנשים עם תפיסה שטחית, חלקית, מקוטעת של התורה. הוא רואה פרט פה, פרט שם, ולא מבין את הכל. מן הצד, הוא לא בפנים. קטעים, קטעים. פה פירור, שם פירור. את היהדות, החיה והקיימת, השלמה והאחידה. אדם חי, הוא לא קטעים, קטעים. יד פלוס רגל פלוס אוזן, לא, הכל אורגניזם אחד שלם. אותו דבר התורה היא אורגניזם, הכל קשור. התורה, הדתיות, הארץ, המשיח, והיה להם דבר השם ישעיהו, צב לצב, צב לצב, קו לקו, קו לקו, זה ירשם, זה ירשם. פה פירור, פה פירור. פה צו, פה קו, פה זעיר. למען, ומתוך כך, ילכו וקשלו אחור, ונשברו ונקשו ונלכדו. תורת השם, תמימה, משיבת נפש. אומרים חז"ל, חושב ירושלמי, כשהיא תמימה, היא משיבת נפש. תמימה, הכוונה שלמה. אבל אם אתה תופס פרט מסוים בתורה, אתה אומר למה וזה וזה, אתה נוקש. אבל צריך לראות את התמונה משלמותה. ואז, טוב ונחמד. לא, פירורים פירורים. האמת העובדתית ההיסטורית הברורה. עכשיו נדבר היסטוריה. מה שכל מה שאמרתי עד עכשיו זה לא רק תיאוריה העליונה הקדושה בספר, זה מציאות היסטורית של עם ישראל. כאילו אני אומר עם ישראל הוא עם גיבור, בספר שלי כתוב נלכדו, צריך להיות ונלכדו, אבל כנראה בהוצאות החדשות זה מתוקן. אבל זאת המציאות שעם הוא עם גיבור, נקודה, עובדה, לא, לא, לא תיאוריות מספרים, עובדתית, האמת, העובדתית, ההיסטורית, הברורה, ארבע מילים, אמת, עובדתי, היסטורי, ברור, שהיא מתאימה אל התפיסה האחדותית, השלמה, את צדקת השם ומשפטם עם ישראל. מה? יש משניות, לא, יש פסוקים, שנראים סותרים, לא נכון, במשנה לא, אין סתירה, צריך להבין טוב,
שתירות ומשניות. גמרות, זה גמרות. ראשונים, ראשונים, אחרונים. נדמה לך שיש סתירה. לא נכון. אדרבה, משלימים, מחזקים. אמרו לי, כמה הרבה יש לנו? רמב"ם, הלכות מלכים, פרק ז', מי שלוחם בכל נפשו וזה, מובטח שלא יקרה לו דבר רע. אבל אנשים נהרגים. זה נכון. אבל הרמב"ם כתב עוד כמה דברים. לא רק את המשפט הזה. יכול להיות שהוא לוחם ברוך הוא לא. אבל יכול להיות שבגלל סיבות אחרות הוא מת. לא בגלל הסיבה הזאת, לסיבות אחרות. כל ההולך 400 בארץ ישראל יש לו חלק מהעולם הבא. יש המון חלקים. כן, אבל כל המלבין חברו אין לו חלק מהעולם הבא. אז יותר שאותו בן אדם יש לו חלק ואין לו חלק. אז מה יהיה? יש תמהיל שרק הקדוש ברוך הוא יודע לעשות. דרך השם למרמח"ל. אנחנו יודעים דרכי הנהגת השם. כתוב, אבל יש הרבה דרכים. אנחנו לא יודעים איך לאחד אותם. אין בידינו לא שלוות הרשעים ויסור הצדיקים. אין בידינו להסביר, הוא אומר. אני לא יודע להסביר. אני יודע פרט זה, פרט זה, פרט זה, פרט זה. אני לא יודע להרכיב את זה. לכן, ככל שמתעמקים, רואים את האחדות. אמרו לי, בוא, לא אמר דבר תורה. באתי, ראיתי שזה מלכודת. היה שם פרופסור. פאנל, דיבר לפניי, ברוכה. אמר, יש שתי השקפות ביהדות. שתיים לגיטימיות, כאילו זה מכיל. השקפה רחבה, אוניברסלית, והשקפה צרה, לאומית. שתיים לגיטימיות. האדם הוא עם ישראל. יש השקפת עולם. חביב האדם שנברא בצלם אלוקים, השקפה רחבה והשקפה צרה. חביבים ישראל שנקחו בעיני הכל. דרוש. אמרתי, יש רק בעיה אחת. זה רבי עקיבא אמר שניהם אחד אחרי השני. הכל נופל. זהו. אנחנו אוהבים את כל המין האנושי, ואנחנו אוהבים את עם ישראל יותר. רב קוק כותב, אני אוהב את הכל. כל האדם, גם בעלי חיים הוא אני אוהב, גם צמחים, גם הכל אני אוהב. אהבתי עם ישראל יותר עמוקה. נו, מה זה קשה להבין? אתה אוהב את כל עם ישראל? אומרת לך אשתך, כן. הבנתי. זה כולל אשתו של השחר. זה הזמין אותי. יש מדרגות באהבה. אז זה הכל אחדות אחת. שהיא מתאימה לתפיסה אחדותית השלמה, את צדקת השם ומשפטיו בישראל. הדרכה, משפטים, ישרים, שקולים, צודקים, צדקת השם. המקפת גוללת את כל הדורות והקורות מגלה בהם לתוכן החיים האחד השלם. תלמד את ההיסטוריה של עם ישראל, תראה את האחדות הזאת. של העם ושל הארץ, של הדתיות ושל המשיחיות, אתה תראה. גם כשהיינו בגלות וגם וגם. אז נכון שהיינו בגלות לא היינו בארץ, אבל התפללנו על הארץ, געגועים על הארץ. הגדרה שזה גלות, יש מילה, תפוצה, גלות. תפוצה, אנחנו מופצים, לא, עובדה, גלות. גלות זה שיפוט שזה לא נורמלי.
גלות. אמרנו גלות? תפוצה, לא יודע מי המציא את התפוצה. זה תרגום, ילועזית, דיאספורה. הוא, היא, היא הפך הגמור מזה. תוך את החיים הערך בנאו, מובנה היסודי הכללי של גאולת ישראל מהגלות ועלייתו משפלותה החומרית והרוחנית שהוא נקבע בתורה. בתורה כתוב גאולה. תורה שבכתב, תורה שבעל. גם תורה שבכתב. ושב השם וקיבצך. פסוק ברור. קיבוץ גלויות, אתה רואה. אבל לא כתוב פה שצריך ישב את הארץ, שצריך עצמאות, מדינה, צבא. כן, כן. זה נכלל. כתוב, תמצית. ושם מקיבצך. להחזיר את המצב. אומר הרמב״ם, בהלכות, שם, מלאכים פרק י"א פתח א', הנביאים פירטו הרבה מאוד. ויצא חוצר, מי זה? אומר, כל מה שאמרו כל הנביאים, זה מתומצת בתורה. הנביאים לא ממציאים. הנביאים הם לא רפורמטורים. כל מה שהנביאים אומרים, זה כתוב בתורה. אבל הם מפרטים ומפרשים. אחרון הנביאים, מלאכי, משפט נכונים, זכרו תורת משה עבדי. אנחנו הנביאים, לא חידשנו דברים, רק הדגשנו. זכרו תורת משה עבדי, הסברנו, העמקנו, הלהבנו, הטפנו. זכרו תורת משה עבדי. אז זה מפורש בתורה, ובנביאים, ובכתובים. שהוא נקבע בתורה, נתפרש ונתפרד בהתגשמותו, התגשמותה של גאולה, של גאולה ועלייה הזאת, והוצאתה לפועל על ידי אישיות מסוימה מיוחדת ומיועדת לכך. כלומר, יש גאולה, עלייה מן השפלות, החומרית והרוחנית, יש התגשמות של הגאולה ועלייה, עלייה מן המצר והוצאת הלפועל על ידי אישיות מסוימה מיוחדת מיידית. זה המשיח. כלומר, בתורה כתוב גאולה, אחר כך הנביאים פירטו משיח. משיח הוא מלך ישראל אידיאלי. משיח הוא כמו דוד. דוד זה המלך הכי גדול קדוש שהיה, הוא כמו דוד. יותר מדוד. זה לא כתוב בתורה בפירוש. שיבוא איש משיח. גאולה זה כתוב. קיבוץ גלויות, שבי קיבצך. הרמב״ם אומר, שם, מי שלא מאמין בידת המשיח, לא רק בששאר הנביאים הוא לא מאמין, אלא בתורת משה. כי בתורת משה כתוב משיח, כמו שכתוב, ושבי קיבצך. איפה כתוב שבי קיבצך? מה? שנגור פה תחת שלטון הטורקים? לא, שבי קיבצך, שב למצב הקודם, מצב הקודם זה מלך, לא מלך, לא המלך המשיח. המשיח הכוונה אמיתי, אותנטי, שקיבל משיחה, צריך למשוח, מלך. אז אישיות מסוימת מיוחדת ומיוחדת לכך. פרק י"א, המשיח. פרק י"ב, ימות המשיח. שואלים, משיח זה תקופה או בן אדם?
גם וגם. זה תקופה, ובמרכזה, הוצאה לפועל, משיח. באיזה שלב של יומת המשיח, יבוא המשיח, זה אנחנו יודעים. כשזה יהיה נדע. אבל יש משיח, יש יומות המשיח. יומת המשיח, הכל טוב. משיח, האיש, שירכז כזה. עכשיו זה עקבתא דמשיחא. הכנה למשיח. רגלי משיח. הרגל, עקב. ועכשיו. אין כרגע איש משיח. אבל יכול לבוא כל יום. אנחנו מכינים. אז יש שלא מאמינים. יש אחד כופר, פרופסור ליבוביץ'. שלחו לי יוטיוב 20 שניות. המראיינת שואלת אותו, אתה מאמין במשיח? הוא ענה בשלוש מילים, אני מאמין במשיח שיבוא. שיבוא. הבינים מה שהוא אומר? הוא תמיד יבוא, יבוא, יבוא. אבל הוא לא בא. כלומר, זה מין רעיון יפה, מה שנקרא אוטופיה, אבל זה לא למעשה. אני מאמין במשיח שיבוא. אתם מבינים? הוא לא בא. הוא יבוא. הבנתם? מקווה שלא, אבל זה לא נכון. הוא יבוא ממש, והוא מרכז התהליך הזה. בנבואת הנביאים, מה בנבואת הנביאים? נתפרש ונתפרט, בתורה זה כתוב בקיצור, ושב וקיבצך. ושב למה? וקיבצך למה? למה שהיה. נו, אז זה נתפרש ונתפרט, בנבואת הנביאים, וגם אחר כך, ובדברי תלמוד התורה שבעל פה, וגם אחר כך, וגדולי רבוני רבותינו, חכמי ישראל, מעתיקי התורה וממשיכיה. ככה הרמב"ם מגדיר, תורה שבעל פה, מעתיקי התורה. הוא מעתיק, הוא מעביר, מעתיק, הוא מעביר, ראשונים, אחרונים, וזה וזה. אז הוא כנראה טען, תפתח חומש, לא כתוב משיח. כן, עד יבוא שילה, בסדר, בסדר. אפשר לפרש, זה רמזים, זה לא. לא, זה כתוב בתורה. הוא לא מביא פה את הפסוקים, הוא לא מביא בינתיים. הוא אומר, זה כתוב בתורה, וזה מפורש, הוא מפורט בנביאים, ובגמרא, בראשונים, באחרונים, על משיח ומשיחיות. הרעיון המשיחי, הכולל את שני צדדי המובנים האלה כאחד, י' א', י' ב', האיש המשיח, יומות המשיח, של הגאולה והגואל, גם גאולה, גם גואל, יכול להיות שניהם. יש בגמרא, אמר רב אחד, שאת המשיח לא יבוא. כי כבר אכלו בימי חזקיה. חזקיה יצר להיות משיח, החמצנו, לא יבוא. מקשה עליו הגמרא, שרה למרה, השם יסלח על מה שאומר. הרי יש פסוקים, אחרי חזקיהו, נביאים אחרי חזקיהו, שמדברים על המשיח. אז הוא טועה. עד כאן הגמרא. אבל איך יכול להיות
מה, הוא לא מאמין במשיח? רש"י, יהיה גאולה בלי גואל. טוב. זה מרגיע. אז זה גם טעות. אבל הוא מאמין בגאולה, אבל בלי גואל, מי מאמין? שמה צריך גואל? לא, גם גאולה, גם גואל. שתי קיצוניות. קיצוניות אחת, גאולה, גאולה, לא צריך משיח, לא צריך גואל. אנחנו נמסור את הנפש. זאת הפוכה. יבוא גואל, וזהו. אנחנו לא צריכים לעשות שום דבר. יבוא גואל, וניסי ניסים, לפתור את הכל. רב חרל"פ כתב מאמר. ברוך השם, שיבת ציון, בניין הארץ. אנשים מתלהבים, חבל. כי מה שאנשים מתלהבים, השם עוזר. זה דבר גדול, אבל יש יותר גדול. אם היו מאמינים בנס, שהקדוש ברוך הוא יביא בנס את הגאולה, היה מביא גאולה בנס. אבל הבינו על ידי שיבת ציון, בניין הארץ, בניין הארץ. אחר כך הוא אומר, אבל הבנתי שהרב, הרב קוק, אומר אחרת. טעיתי. תשובת הרב קוק. כן. זה לא נכון מה שכבודו אומר. ייזהר מאוד. הוא מקצץ בנטיות. זה ביטוי, מקצץ בנטיות. יש נטייה, גדלה, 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 אתה מקצץ. אז לא יהיה לך עץ יפה. זה לא נכון. הגאולה יכולה לבוא גם קימה קימה. גם דרכי הטבע. גם על ידינו. יכולה גם לבוא בנס. אבל הנס זה לא בידינו. לא נשב בחיבוק ידיים, נס. צריך לעשות מה שאפשר. לא צריך ללכת לצבא. אם הקדוש ברוך הוא רוצה, הוא יעשה נס. אם הוא לא רוצה, הוא לא יעשה נס. אם הוא רוצה להציל אותנו, יציל אותנו בלי צבא. אם הוא לא רוצה להציל אותנו, הוא להציל אותנו עם צבא. למה אתה מדבר על השטויות שלכם? הוא יכול לעשות ניסים, אבל אין סומכים על הנס. אנחנו חייבים לעשות מה שיכולים. אז יש שני הדברים, הגאולה והגואל. יש כופרים בגאולה, יש כופרים בגואל. יש כופרים בשני. כלומר, מה אתה חולם? שיהיה עולם טוב, מה אתה יודע מה קורה בעולם? זה כבר נמרח מאות שנים, אלפי שנים, וככה זה ימשיך, זה גם טוב. מופיעי הוא הרעיון המשיחי שקוראים משיח משיחיות. משיח זה האיש, משיחיות זה עבודה שלנו. הנוצרים מאמינים במשיח, לא במשיחיות. פתאום, יבוא. גם המוסלמים, במיוחד השיעים, כמו איראן. משיח במשיחיות. משיח, לא קוראים לזה משיח, קוראים לזה האימאם ה-13. פתאום הוא יבוא, מופיע הוא, אם נפיל פצצה גרעינית על מדינת ישראל, והם יפילו עלינו 100 פצצות גרעיניות, לא מפחדים. כי בזכות מסירות הנפש הזאת, יבוא האימאם ה-13 ויציל. האימאם ה-13, אימאם זה צאצאי מוחמד, טה-טה-טה-טה-טה-טה. זה כמו להבדיל בין קדושה לטומאה, אדמו"ר, הבן, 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 הבן. אף על פי שבהתחלה היה בת, פטימה, לפעמים קראו להם פטימים. אימאם 13 הוא מת. משבר, מת בלי ילדים. הוא לא מת. הוא באיזשהו מקום. לא להשוות את זה עם חב"ד הקדושים וזה. וכשהוא ירצה הוא יבוא. זה
זה היה מטורפים לגמרי. לכן הם עלולים לנקוט בצעדים בלתי רציונליים, בלתי שקולים. גם החמאס וכל אלה הם צעדים שקולים, רק אנחנו יודעים לשקול יותר טוב. מופיע הוא באחדות עניינו בכל מערכת התורה כולה, הוא מיוסד ביסודה. כתוב הרבה פעמים בתורה הדבר הזה. מה זה הדבר הזה? העם בארץ, העם שליט על הארץ. יש מאמר רב קוק בסוף מאמר הראי"ה, מצוות יישוב הארץ. האם יש מצווה לשבת בארץ? יאו, דפים עלי דפים, מלא מלא פסוקים, לך לך אל ארצך בזה. כמובן, לא לך לך אל ארצך, אחד שלטון טורקי, מלא מלא. בתורה שבעל פה, תורה שבכתב, תורה שבעל פה, אי אפשר כבר לספור. מופיע הוא בחרית עניינו בכל מערכת התורה כולה. מה זה מערכת הכולה, התורה כולה? תורה שבעל פה, גמרות, משניות, הוא מיוסד ביסודה. תורה שבעל פה, מיוסד רש בכתב. וכל מי ש... הנה זה הרמב״ם שהבאתי. וכל מי שאינו מאמין בו, או שאינו מחכה לביאתו, לא בשאר נביאים בלבד הוא כופר, אלא בתורה ובמשה רבינו. כמו שכתוב, ושב בקבצך. מה ההבדל בין מאמין, הוא אינו מחכה לביאתו? אני מאמין שפלוני יבוא. אני מחכה לו. מאמין זה כללי. מחכה זה מעשי עובדתי. אני מחכה שיבוא. ולכן אני מכין את הבית. אני לובש בגדים. אני לא שוהה במקלחת, ידפוק בדלת ועוד זה. זה נקרא. מחכה. ומצפים לישועה בסידור. מה זה מצפים לישועה? או לתריה כמו צופה. שומד ראש המגדל, מסתכל היטב היטב, ומיד, כשיש משהו אויב או משהו אחר, הוא מודיע. זה נקרא מצפים. זה נקרא הציפייה היוצרת. מתוך שהוא מצפה, הוא נוקט באמצעים. זה לא הצופה בראש המגדל, הוא רואה אויב, הוא רואה אויב. לא, מיד הוא מזיק את כל המערכות. אז הצופה, הוא מביט היטב, בכל הזדמנות שיש, יש הזדמנות ליישב את הארץ, ליישב, לעלות לארץ, לעלות, להקים מדינה, צבא, קדימה, קדימה. זה הצופה. שעיניו צופיות לאפשרות. הוא עוקב אחרי העובדות. כמו יעקב אבינו. אפשר לקבל מן האדום האדום הזה? תן לי בכורתך. מה? זה מה שהוא חשב עכשיו? לא, הוא חשב כל הזמן. חיכה להזדמנות. עורב להזדמנות. עכשיו יש הזדמנות? בכורה, אישי לי. נכון, הוא רוצה צריך לצאת, עשיו משך אותו, יצא ראשון, אני ידוע. זה שלי. אז, זה נקרא מחכה לביאתו. האדמו"ר הצמח צדק. צריך להאמין שהמשיח יבוא כל יום. אז עשו ממנו צחוק. אז הוא אמר. וכתוב, מחכה לו בכל יום. אלא הוא הסביר את הדברים. צריך להאמין שהמשיח יבוא היום. ב' צריך להתנהג בתיאום שמשיח בא היום.
ג' אם כל כלל ישראל יתנהג בתאום למה שמאשר מהיום, הוא יבוא היום. נכון? הגיוני? רציונלי. אז זה נקרא מחכה. מתנהג בהתאם. רב אחד באמריקה, רב ציוני, הוא גם עלה לארץ, הקים פה ישיבה. רב היה שם קהילה גדולה, הוא אמר לי, תראה, אני יכול לדבר על ארץ ישראל כל שבת בדרשה, אבל הם ממילא לא יעלו. אולי עדיף שידבר על נושאים בוערים, נישואי תערובת, חינוך יהודי, כשרות, שבת. אמרתי לו, אורות, עמוד ראשון, אם אין אמונה בטוחה שחוזרים לארץ, כל זה נופל. למה לא ניסו את הערובת? איזה גויה נחמדה? למה לא יכול לקשר? זה משוניים, זה כל זה. בשביל מה? נהיה אמריקאים וגמרנו. אבל כיוון שאני מאמין בביאת המשיח ובגאולה, אז אני מחכה לביאתו. אני מתנהג בהתאם. אני אוכל כשר, ואני שומר שבת, אבל בלי ששם באמריקה, זה ממש לא בסטייל. זה לא מתאים. שמעתי שיר באנגלית, אמריקאי, חרדי. I am doing the strangest things in the world. אני עושה את הדברים הכי מוזרים בעולם. Cause I'm a Jew. Cause זה because. Cause I'm a Jew. Cause I'm a Jew. למשל, כשמתחיל להיות קר, אני בונה לי איזה שכחה קטנה בחוץ, יושב שם קופה מקור. Cause I'm a Jew. או אני לוקח תרנגול, עושה, יאו, יאו. Cause I'm a Jew. או אני לוקח ריקיק דק, לועס, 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 עד שכואבות לי על חיי. Cause I'm a Jew. But I loved it. אני אוהב את זה. זה נכון. Very strange. זה strange. זה מוזר. זה לא מתאים לנוף. אז הוא אדם חרדי, צדיק, מקיים. והבן שלו, והנכד שלו, שלו. אז האמונה היא בא לידי ביטוי על ידי שמחכים. איך זה בידי מחכים? תפילה, מצוות, וכן הלאה. זה לא רק תיאורטי מופשט. כל זה מאוד כללי. בלי פירוט. זה כתוב בתורה, משיח מבואר בנביאים, אפילו לא מביא פסוק. אחר כך הוא יבוא לפרט בפעם הבאה, אם ירצה השם. אלא אם כן, יש שאלות. אין שאלות. טוב. חזק ואמץ. אנחנו עכשיו עוסקים לחכות בביאת המשיח. איך? לומדים תורה. הרי המשיח הוא מלא תורה. ובצהריים אני הולך גם בצבא למשיח. גם זה משיח. גם זה משיח, זה משיח. הכל טוב. אני חושב חצי הישיבה בצבא, לא? הישיבה. פגשתי המון חבר'ה בצבא, בישיבה. בוגרים מלפני 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה. מלא. כי נתתי שיעורים ב8 יחידות. יש הרבה, יש מאות.
אז פגשתי בכל מקום חבר'ה מהישיבה. סיכום, אנחנו מחזיקים את צה"ל, אבל בגלל ענווה אנחנו מסכימים שיהיו עוד אנשים. בסדר, בסדר.